בראש החדשות הלילה, סערה סביב פגישתם של חברי הכנסת הערבים עם משפחות מחבלים. מגל הטרור הנוכחי, ראש הממשלה נתניהו ויושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין הודיעו הערב כי יגישו באופן תקדימי קובלנות אישיות לוועדת האתיקה נגד חנין זועבי, באסל גטאס וג'מאל זחאלקה. גורמים רבים במערכת הפוליטית דורשים היום למצות עד תום את הבדיקה של שלושת חברי הכנסת הערבים שנפגשו עם בני משפחות המחבלים שגופותיהם טרם הובאו לקבורה. עוד לפני הפנייה של נתניהו הודיעה ועדת האתיקה של הכנסת שהיא תידרש לעניין הזה בעקבות פניות רבות מצד חברי כנסת מימין ומשמאל. חוזרים לביקור השערורייתי של חברי הרשימה המשותפת את משפחות המחבלים. איתנו בעניין הזה שניים, איתמר מרקוס, מנהל המכון למחקר מבט לתקשורת הפלסטינית, שלום לך. ערב טוב. וחבר הכנסת איציק שמולי, המחנה הציוני. אהלן, ערב טוב. איתמר, נתחיל איתך. אתם חשפתם את התיעוד הזה, צריך לציין, חברי בל"ד ניסו להסתיר אותו. לא יודע אם כל כך רצו להסתיר אותו, סך הכל שמו את זה באתר שלהם. הם גילו את זה לקוראים בערבית, לאנשים שרוצים להתעניין מה שקורה אצל בל"ד. ואולי זה היה הדבר החמור, שכאשר חברי כנסת רוצים לפרסם בציבור של ערביי ישראל שהם נפגשו עם משפחות של מחבלים כדי להביע איזושהי הזדהות איתם, אז הם נותנים מסר לאזרחי ישראל שהם מזדהים עם רוצחים של ישראלים. וזה הדבר החמור שקרה כאן, ודווקא פרסמו את זה, כפי שאני אמרתי, באתר שלהם, באתר הפייסבוק שלהם. עד כמה הופתעת כמי שעוקב אחר הפעילות שלהם, עוקב אחרי מה שקורה בתקשורת הערבית? אנחנו לא כל כך הופתענו מעצם הפגישה. לצערנו, אנחנו עוקבים אחרי גם חברי הכנסת הערבים, ויש הרבה דברים חמורים שהם עושים, התפתיות קשות ביותר, הרבה הזדהות עם דברים לא ראויים, עם מחבלים וכולי. כך שלא הופתענו לחלוטין, אבל כל כך סמוך למעשה הרצח. כן. והדם עדיין רטוב. אני רוצה אבל לשלב גם את חבר הכנסת שמולי לשיחה. הישג אחד גדול תשמע של הרשימה המשותפת הערב, הם הצליחו לאחד באופן די נדיר את שורות הימין והשמאל. תראה, אני חושב שגם אם אתה לוקח בחשבון את כל הפרובוקציות של אנשי בל"ד עד היום בכנסת, וכפי שאתה יודע, לא חסרו כאלו, לא בהר הבית ולא במשטים, יש פה שיא או אולי שפל מסוג חדש, שהוא מחלי ביותר והוא בזוי ביותר, בשיאו של גל טרור שאתם מדווחים עליו, אולי כל ערב, נרצחים ונפגעים אזרחים ישראלים. החבר'ה האלה, במקום ללכת ולבקר פצועים בבתי חולים, הולכים לביקור תנחומים של מרצחים ומחבלים שפוגעים באזרחים ישראלים. איתמר, התיעוד הזה באמת מתחבר בעיניך לעובדה שאנחנו רואים בגל הטרור הזה גם יותר ערבים ישראלים? זה חלק מאותו סיפור? כן, זה בהחלט, זה לא רק שחברי הכנסת לא מספיק מסתייגים, או בכלל לא מסתייגים, אפילו מביעים הזדהות. גם הרשות הפלסטינית עצמה, הם גם משבחים וגם מעודדים את ערבי ישראל. אבל אני בכוונה נשאר במרחב הזה באמת של ערבי ישראל. כן, בהחלט, בהחלט. היינו מצפים שחברי הכנסת, המנהיגים, היו באים ואומרים אמירה חד משמעית, אנחנו, יש לנו ויכוחים עם ממשלת ישראל, אבל אין לנו ויכוחים בנושאי הטרור, וזה לא שמענו.